מה קורה? ערוץ גוך שתיים פליי. וזה המשחק שאתה מקבל עם הפלייסטיישן, ושיחקתי בו טיפה ממש בקטנה, וראיתי שזה משחק פשוט קטלני רצח, ותכלס אם הוא יוצא ככה לשוק, הייתי פשוט הולך וקונה אותו ישר, בלי לחשוב פעמיים. אז בואו נראה מה קורה, בואו נתחיל. ואני אעשה Start New Game, כי שיחקתי ממש בקטנה בשביל לראות מה זה הדבר הזה, והוא פשוט מגניב רצח. פשוט מגניב רצח. אני מאוד נחמד, הוא כמו, לא יודע, משחק שבאמת אתה יכול ללכת ולקנות אותו, הייתי משלם עליו כסף תכלס. אין בעיה, בכיף הייתי משלם עליו כסף, בכיף. היום אני שותה שוקו, שוקו אגוזים. שוקו אגוזים טעים רצח. זה נראה לי נדלג עליו, זה פשוט מסביר לך איך להשתמש בשלט. פה לחיצה, אם אתה לוחץ בקטנה, אתה רואה, אתה צריך ממש ללחוץ חזק בשביל שילחץ. פה אתה יכול לרשום, בלה בלה בלה, בסדר, בלה בלה בלה. פה אתה יכול לשחק איתו שמאלה ימינה, שמאלה ימינה, לנער אותו. מגניב רצח. פה נושף. ופה בקיצור נלמד אותך איך להשתמש בשלט הזה. בגדול, בגדול. היה את זה גם ב-4, אבל ב-4 היה פשוט כזה חרטה כזה. לא יודע, לא משהו רציני. הנה, ראיתי את זה, זה דווקא נחמד. אתה רואה, אתה משחק. חשבתי שזה רק מלמד אותך איך להשתמש בשלט, אבל ממש יש פה משחק עם שלבים שאתה יכול לעבור אותם. אתה מבין? ולאסוף כל מיני דברים וכל מיני חרטות כאלה, זה מאוד נחמד. פה יש לך את הלייזר. ווואלה. זה השלבים, יש לך פה 4 שלבים נראה לי, מה נותר. הסתכלתי אחד מהם שאתה בתוך כמו יער כזה, כמו ג'ונגי כזה, כמו פרחים, כל מיני דברים כאלה. ותשמע, באמת קטלני, באמת קטלני. פה כאילו אתה נמצא עכשיו בתוך הפלייסטיישן עצמו, אחי, אתה מבין איזה קטלני? מגניב. אני הלכתי קודם כל לזה נראה לי, לירוק הזה, אני הסתכלתי, אז אני אנסה עכשיו איזה משהו אחר, אולי אני אלך לזה למשל. SSD. בוא נראה מה זה ה-SSD הזה. מה קורה בתוך ה-SSD? יש לך פה דברים כאלה שאתה צריך לאסוף. המטבעות. וואו, מה זה כל הלייזרים האלה? זה מה זה? עץ עם חוטים. נראה לי אם מכרת זה פוגע בך אתה מת, יש מצב? פה כביכול כל האינפורמציה נראה לי עוברת. אתה יכול להרוג אותו ככה, או עם הלייזר או עם לתת לו מכה. אופה, מה זה? אתה יכול ככה לכוון? קטלני רצח, בואו נכוון בדיוק לטבעות. אופה. אופה. איזה אווירון, ננעל דינק, איך עולים? אה, עם השלט, תן לי, וואו, רגע, תן לי, פה, תרד. תרד פה. תשמע, בגדול, מאוד מגניב. זה יכול להיות משחק בפני עצמו, אחי, אתה מבין? והוא פשוט בתוך הפלייסטיישן, כבר בא לך מובנה. אלה רעים. לא בא לפרק אותם, זה כבר עם הקוצים נראה לי קצת יותר בעייתי. למה הוא לא נפל? אחד נפל לי יופי, כל הכבוד. גם אתה תיפול אולי? אולי תיפול? כל הכבוד. עוד קפיצה. מה, אתה צריך לפגוע פה עכשיו? או שמה, לפגוע מחוץ לאלו או לפגוע בתוך הזה? ונראה לי זה חלקים של פאזל שאתה צריך לאסוף.
SSD, SSD. לא, איזה דפוק! איך נכנסת ככה? איך נכנסת ככה, איך? מה איתם? עכשיו לא קופצים? זה כאילו בג? יופי, נפל. מקווה שעכשיו אני לא אכנס בחרטה הזה. תן לי קודם כל את החלק של הפאזל. עכשיו בזהירות. בזהירות, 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 למה אתה לא עולה? כסכתק איתו. אולי אני אוותר על הטבעת, על החרטה הזה פשוט וזהו. תן לי ככה. זהו, פשוט מאוד. מה הסתבכתי שם? לא יודע. לא, למה נפלת? למה נפלת? יופי, זה הסבקין, הוא יופי, טוב, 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 טוב. מה זה הסכין של תור? סכין של גרזל? מה זה הדבר הזה? אה, זה היה גם בהוא. צריך לתת לו מכות עד שהוא... אתה צריך לתת לו מכה חזקה עד שהוא יעלה. זה קפיצה. שמע, אני אומר לך, תכלס, משחק מאוד מגניב. אתה יושב ככה בסבבה ומשחק, אין שום בעיה, בלי כל הלחץ. הופ, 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 הופ. עוד אחד כזה, עכשיו יש פה את המוקים האלה, שאתה צריך, אסור לך בטח לפגוע בהם או משהו. אז איפה אני מגיע? אני צריך אולי ככה מעליהם, אולי מפה ככה. לרחף מעליהם. תן לי חבל. תראה, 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 תראה. הופ, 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 אני יכול עכשיו לזה להראות לו. מה זה כל הבלונים האלה? אי אפשר לפוצץ אותם. הופה, גשר. אני יכול לרוץ פה. אני יכול לרחף פה, אבל ככה עם החרטה הזה. מה יש לי פה עוד? קופסאות. ואני אקבל איזה מתנה שאני אעיף את כל הקופסאות בחוץ לה. לא נראה. הופה, מי זה השומרים האלה? שומרי המלכה? מה זה? נעיף לו את הכובע. זה מה זה? כל הקופסאות האלה פה? אתה גם יכול לעשות את זה. אז רגע, זה מושך, ומה זה החללית הזאת? אני יכול לעלות למעלה נראה לי. הופה, יש פה מטבעות. אתה מבין, עכשיו הייתי לוחץ על החרטה הזה וזהו, הייתי מפספס כל המטבעות האלה. כל הקטע הזה פה לתפוס כמה שיותר מטבעות נראה לי. ברגע שאתה תופס כל המטבעות האלה אתה מקבל איזה בונוס, מה זה הדבר הזה? צריך לחלץ אותם. או שלא. או שכן. מה, יש שם מישהו בפנים? הופה. זה עם הזרם, בינתיים הוא לא יכול לפגוע בי, ויש פה כאלה שיכולים לראות בך גם, שעושים לך כל מיני בלאגן. מה זה?
כן, אבל אם אני לוחץ על זה ומה שיש שם גם למטה שם, מה אני עושה? מה זה עושה? זה נראה לי מסיים פה את השלב, אני חושב. תן לי רגע לרדת למטה. יש לי שם גם למטה עוד אחד כזה שאני יכול למשוך אותו, ואני לא יודע מה זה, נראה לי שם למטה זה גשר של עוד מטבעות או משהו כזה, וזה נראה לי החללית הזאת, זהו, פה אתה מסיים את השלב אני חושב. או שלא, לא יודע, אי אפשר לדעת. תן לי רגע לראות מה זה הדבר הזה, כי אני כמעט בטוח אם אני נכנס לחרטה זה זהו, אני לא יוצא משם ואני אף מפה וגמרנו. ופה מה זה עושה? זה סתם. וכאילו קיבלת קונטרולר חדש. לאוסף. טוב, זה המשימה, זה נראה לי סוף המשימה. משימה קצרה, תכלס, יחסי. השאלה אם עברת אותה ב-100% או לא. יכול להיות שלא, יכול להיות שכאלה פפפטנפי. בעיקרון אספתי את כל המטבעות ואת כל הדברים האלה, אבל יכול להיות שפספסתי כמה דברים כי רצתי יותר מדי מהר, כי במשימה עם היער הזה יש לך שם כל מיני דברים סודיים שאתה צריך לעשות. זה סתם כזה, אני סוגר את עצמו, אוקיי. עכשיו מה? אתה יכול לרחף עכשיו. לא, אתה רואה, אתה מפספס את כל הדברים. עם זה אתה יכול, נו, הבנתי מה. זה כאילו שמאל, אה? וואו וואו וואו, כמה טבעות. עכשיו אתה יכול גם ככה לשלוט. פשי! בוא'נה, זה קשה. רגע, רגע, כל הטבעות, כל המטבעות, טבעות עליק. למה טבעות? איזה חמור הזה. אבל למה במשחקים עדיין אין את השליטה הזאת עם הלחיצה הארוכה, עם הלחיצה החזקה והלחיצה הקלה על השלט? מוזר. זהו, אתה יכול לנחות פה או מה קורה? יש פיוט שם למטה, נראה לי אני יכול לרדת. זה, מה זה הדבר הזה? יכול לרדת. הופה, תראה כמה טבעות. כמעט הייתי מפספס את זה. כמעט הייתי מפספס את זה. אתם מחשבים פה כל מיני גלים של סינוס ולא יודע מה, וכמעט הייתי מפספס את זה. מה יש לי פה עוד? יש לי פה עוד אחד כזה נראה. הופ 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 הופ. עכשיו אני סתם יורד למטה. זהו, זה כל הסיפור בעיקרון. צריך לעלות למטה. תעלה, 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 תעלה. קטלני רצח. זה משחקים קטלנים, זה משחקים שאני מאוד אוהב. אתה יושב בכיף, שחק, בלי כל הבוסים, בלי כל החרטות האלה. כל מיני שטויות כאלה שקופצים לך ויורים וזה ובלגנים. זה, יש כאלה משחקים שבסבבה, כמו לא יודע מי, לא מכיר כאלה משחקים שאפשר לשחק ככה בכיף. מה זה הפצצות האלה עכשיו? אתה יכול לצלחות על זה? צריך להדליק את זה. בום. הופלה, מה זה הבונוס הזה? זה החרטה הזה של מציאות וירטואלית. אין לי את הדבר הזה, איך אורקולס, איך שקוראים לזה, שאתה שם את המשקפיים האלה ואתה יכול לראות את זה הכל כאילו זה. אמור לצאת לפלייסטיישן 1-2, כאילו יותר חדיש, עם גרפיקה יותר טובה. כי עכשיו זה על 720 נראה לי פי, זה אמור להיות של HD. ברגע ש-HD כן שווה בטח לקנות את זה, עכשיו לא שווה לקנות את זה נראה לי, כי עדיין האיכות של המשחק שאתה רואה היא לא ממש טובה. נדבר על הפלייסטיישן, למחשב יש באיכויות כבר ממש טובות של HD נראה לי, של 4K אפילו אולי. כאילו זה אם עכשיו אני תופס את זה אני מתפוצץ, נכון? מה זה כל הקדישים האלה? עוד סימן שלה, תביא את הסימן שלה הזה דו. הופ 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 הופ. זה מה, אני יכול לשבור את זה? אה,
תן לי לצאת, תן לי רגע. 8 מגבייט. זה הכרטיסים של פעם, 8 מגבייט. תראו את הכבישים האלה, מצחיקים. אופה, עוד טבעות. טבעות, למה אני קורא לזה טבעות? יאי! פספסתי אחד, פספסתי אחד. עוד הרבה משחקים לא משתמשים בפונקציות של השלט הזה, אתה מבין? מה איתו? אני יכול לצאת מהדבר הזה? זהו. תביא לי את זה. תאסוף הכל. כל מה שאתה יכול לאסוף, תאסוף. כל מה שאתה יכול לאסוף, תאסוף. מה קורה? מה לומדים פה? מה מלמדים פה? תראה את זה, איזה פוזה. איזה פוזה תפסת, יא חושילים, כל הכבוד. הנה, זה נראה לי תמונה קטלנית. בוא תסתכל עליי, אתה ככה שלושתכם. איך הם סובבים אותם? ככה. אתה רואה שם שחק. זה יהיה קטלני. זה שדרן טלוויזיה אולי. משדר בטלוויזיה משהו, לא יודע מה משדר משם. מה יש לי פה עוד לקחת אולי? לאסוף משהו? לא, זה לא. אופה, מי זה הבוס הזה? זה אתה צריך שהוא ייתן מכה ואז אתה יכול למשוך אותו. לא עולה פה. תן לי שתות רגע, שוקו. אין השוקו לבוקר. אופה, מי זה? סטאר וור. שוקו אגוזים טעים רצח. זיקוקים, הנה בשבילך אחי זיקוקים. לא תגיד. שלא תגיד. ג'לי. מה מת? מה מת? מה מת? נו, תן מכה. לא עולה פה. איך הוא הרג אותי? לא יודע. איזה חרטה. מה יש פה? יש פה איזה משהו סתרים? נו, תירוק, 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 תירוק. הופ, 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 חבר'ה, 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 מה קורה, מה קורה פה? יותר מדי זה, הופ, עוד זיקוק. הופ, לא, טמפולין, נחשב לי בחלל. מה זה הדבר הזה? כדור הארץ, כדור הארץ, כדור הארץ. אי אפשר לפתוח את זה? מה את רצים? אולי צריך מכה חזקה? לא. אין מצא לפתוח את הסוכנות הזאת, יום? לא פחות יחשב פאזל טוב. איך פותחים את הסוכנות הזאת? איך פותחים את הסוכנות הזאת? וזה מה זה? אני יכול להגיע לשם? אין מצא. או בחור שחור. אולי ככה בכוח אני יכול? אין לי מושג איך פותחים את הסרוכית הזאת. זה מתפוצץ. תראה מה זה, פיצץ חתיכת הער. מה איתך? אולי תתן לי להיכנס, אולי תתן לי להיכנס, איך פותחים את הסוכיות האלה? אולי עם זה? הופה, נשק!
הלחצן קופץ, אחי, בוא נהיה קטלני. שי, בוא נהיה איזה הרגשה קטלנית עשו בשלט הזה. יש כאלה הרבה שלא אוהבים את ההרגשה הזאת, שקופץ לך... קופץ לך הזה, או שאתה צריך ללחוץ יותר מדי חזק, או שאתה צריך ללחוץ יותר מדי, לא יודע מה, אני צריך ללחוץ למטה. אבל וואלה, באמת מגניב. השלט עובד סבבה ברצח. אני בעד הלחיצות האלה. אתה לוחץ על התמריש רטט של, אתה יודע, כאילו זה יש לך החזר מהכדורים. כמו נשק. כמו נשק אמיתי. זה המצלמות הישנות. זהו, נגמר הכדורים, איזה באסה. אני מקווה שכל המשחקים עכשיו שיצאו לפלייסטיישן 5 נטו, הם יהיו עם הרגשה כזאת. מה זה ב... מה זה לדי? אני מרגישה כזאת בדיוק כמו שעכשיו, שאתה מרגיש את הנשק זז, אתה מבין? אתה לוחץ על זה, אתה מרגיש את הנשק זז. למה אין לי פה עכשיו את הנשק? זה פסק. חבל שפיצצתי. עוד! ציני. איפה הנשק? לא יכול להיות, אני צריך, יש לי פה עוד סוכריות שאני צריך לפתוח אותן. אולי הוא מזמן? תביא את הנשק. אולי יש לו זמן או כדורים? אתה מרגיש את הרטט, בוא נקט לנו. אם אתה לוחץ חלש, אתה מרגיש את האצבע זזה. אם אתה לוחץ חזק, גם אתה מרגיש אבל פחות. צריך פה יותר רגש עכשיו נראה לי עם האצבע בשביל לראות עם הרובה הזה. עם כל הרובה נראה לי שעכשיו יהיה. או, או, תראה כמה. מה אתה יורד? פה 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 וואו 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 לא! איזה באסה. איזה באסה. עוד לא קניתי תכלס שום משחק שהוא קשור לפלייסטיישן 5, יש רק את השדרוגים האלה של הפלייסטיישן 4 ואתה משדרג את זה לכאילו 5, אבל עדיין אין את כל הפונקציות שם נראה לי או משהו כזה. המשחק הראשון שקניתי, קונה, קניתי, עוד מעט צריך להגיע, זה המשחק עם הבחורה הזאת שהיא נופלת מהירה, על איזה פלנטה או משהו. כבר יצא, או לא יודע מה יש, אני ראיתי שיש חבר'ה שמשחקים בזה כבר, אבל הוא עוד לא הגיע אליי, הוא צריך להגיע חודש. אין לי יותר נשק, זהו, נגמר, זה בסה. זה שמתפוצץ, תפעיל אותו. פוצץ! בום. לא. מה זה הצו הזה? עוד אחד שמתפוצץ. בום. שוקו. שוקו טעים. פעם קפה, פעם שוקו, צריך גוון אחי, תמיד אתה לא יכול לשתות כל פעם אותו דבר. זה עכשיו הולך להתפוצץ כל ההר הזה, נראה לי שאני צריך לעשות מזה. מה זה, גרביטי?
פשוח, פשוח, פשוח מהר, מה קרה פה משהו? עכשיו אני יכול עוד פעם לקבל את החללית הזאת. ופה זה מה זה? פה אין כלום? פה באת. כנס. לסגור את הריצ'ארג'. עכשיו אתה צריך להכנס בזה בשביל לקבל עוד נקודות. קטלני, קטלני, באמת קטלני. מה זה הלייזרים האלה? הוא מכוון אותי כאילו לאן לנסוע או מה? מה יש לי פה עוד? זהו? אין פה כלום. הופה, תביא את הפאזל. הופה, יש פה אלה שצריך זהר להם עכשיו. אוי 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 תביא, תביא את כל המטבעות, מטבעות, מטבעות. עכשיו פה באמת צריך בעדינות. צריך בעדינות, שחק עם זה. פה צריך יותר רגש בשלט כבר. עשו ככה שאתה צריך שיהיה לך יותר רגש בשלט, אם לא אכלת אותו. מה יש לי פה? מה יש לי פה? מה יש לי שם למטה? למטה איזה כוכבי, עוד עוד ארבע. לא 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 לא! איזה מטומטם! מי ידע שהדבר הזה עכשיו ייתן לי טרמפולין? יופי, בואו נכון. השאלה מה יש פה למעלה ומה יש שם? בסכתק, אתה מבין? בואו נעלה רגע פה. זה בכוונה לוקח אותך לזה. מה זה הדבר הזה? תן לקחת את הכדור. הופה. בוא נקח. וואו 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 וואו. כמה מקומות יש לך? מה זה הדבר הזה? פלייסטיישן 2? מה שקרה שדבר כזה פלייסטיישן 2? לא נראה לי שאנשים עדיין משחקים בזה. מה יש פה עוד למעלה? אני רוצה לרדת קודם כל למטה לראות מה יש שם. יכול להיות ש... אבל אני לא יודע, אתה יכול לבלבל פה. מה יש פה? מה יש פה? מה יש שם? מה זה? למה כל כך הרבה מקומות? מפה באתי! באמת. תן לי לב. מה זה פה? זה פאזל. צריך להיות למעלה בקיצור. תן לי רגע לעבור, תן לי רגע לעבור. איזה מקצוענות. הופה, זה עכשיו בזהירות צריך, כי זה מוריד אותך למטה. בזהירות, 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 בזהירות. אתה רציני? נו? אתה מוכן להפסיק לראות הרגע? איזה דפוק. סליחה קופסאות, סליחה קופסאות! וואו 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 תביא את הפאזל. הצלחתי בפוקס, נו?
פאזל, פאזל, צריך את הפאזל. בזירות, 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 בזירות. מה זה? מי זה? מה זה, פצצות שצריך לפוצץ אותו? נו, למה, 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 למה. גם פה יש בוסים, נו, אתה מבין? חשבתי למשחק בלי בוסים, ובסופו של דבר יש בוסים. זה צריך ללחוץ על זה. זו, תן לי רגע, תן לי רגע, תן לי רגע, תן לי רגע. איך ידעתי, איך ידעתי, איך ידעתי. כמה פעמים צריך לפגוע בו? בוא תראה לפה. נו. בום. אחרון חביב. בום. 1022. זה כמו השפיל של תור. מה זה כל הארנבים האלה? מה זה כל הקבלים האלה? עוד פלייסטיישן 2. פלייסטיישן 2 קיבלתי. זהו, זה כל הסיפור, זה השלב כאילו נכון? בוא נראה אם אני אחזור לבית עכשיו לפלייסטיישן 5 הזה, לבית של הפלייסטיישן 5, אני יודע מה זה עכשיו, למחסן. כן, הנה תראה, זה כל מה שעשה, הצלחתי לאסוף שם נראה לי. מה השלב הוא? כל הפלייסטיישן 2 הרכבתי אותו, זה החתיכות של הפאזלים שהצלחתי לאסוף. הנה זה מההוא, אספתי, אספתי נראה לי הכל, לא נראה שחסר שם משהו. זה כל הסיפור בעיקרון. בוא נראה עכשיו רגע אם זה יוריד לי מה שעשיתי בשביל שאני לא אתבלבל. מה זה, מה קורה? זה עשיתי. PCU. אני צריך לשם עוד דבר. זהו, עד לפה. משחק מגדיב. אני אעשה גם את זה, ואת זה, ואת זה גם, וגם את החרטה שנפתח לי, ונראה אחלה משחק, אחלה משחק. יאללה ביי.